לכל בן אדם בראש השנה נגזר כמה קושי הוא יעבור במהלך השנה. אוקיי? כמה אפצ'י תעשה במהלך השנה, נגזר עליך בראש השנה. כמה פעמים יגרד לך אגב שלא תגיע תמיד בנקודה הזו, בדיוק באמצע שלא אתה לא מגיע, כמה פעמים יגרד לך אגב, זה נגזר בראש השנה. כמה פעמים האוטובוס יברח, הרמזורים יהיו אדומים, כמה פעמים איזה אוטובוס יעשה לך איזה עשן כזה, ישתבח שמולד, יחנוק לך את הזה. כל הקשיים שיעברו לנו בחיים, אתה מכיר את זה שאתה גוזר ציפורניים וטרח, אתה גוזר, ישתבח שמולד, גזרת. כל הקשיים שעוברים עלינו במהלך השנה, בורא עולם בראש השנה כותב לך אותם. תקשיבו טוב. אבל בורא עולם לא מחליט איפה תקבל אותם. אתה יכול להמיר את הקשיים האלה לדברים טובים. אתה יכול להמיר את הקשיים האלה. לדוגמה, חבר שלך עובר דירה, הוא צריך עזרה עכשיו במעבר. אתה אומר, זה